בוקר קסום עם ניר ברנד וחברים. בוקר טוב לכם גבירותיי ורבותיי, מנויי מפעל הפיס. בוקר קסום עם ניר ברנד, אני ניר ברנד, וגם אם אתם רואים את התוכנית בערב או בבוקר של מחרת או בצהריים, שיהיה לכם יום קסום. בעולם מלא סימני שאלה, אנחנו שמחים להיות סימן קריאה אחד גדול. יש לנו עבורכם חצי שעה נפלאה, שלושה אורחים נהדרים, הישענו אחורה, קחו נשימה עמוקה, חיוך קטן על הפנים שילך ויתרחב ככל שנתקדם בתוכנית, אנחנו מתחילים. בוקר טוב לכם, בוקר קסום לכם. אנחנו הולכים עכשיו לביקור בית בביתה של נילי עוז, אשתו של עמוס עוז, לשמוע ממנה מה היא ומה הוא חושבים עכשיו, כמעט שישה חודשים אחרי אותה שבת. הקול שלו מאוד מאוד חסר. ביקור בית אצל עמוס עוז. בוקר טוב, נילי עוז. בוקר טוב. מה שלומך? טוב. קודם כל, תודה רבה שאת מערכת אותנו בבית שלך. אני שמחה לעשות את זה. והנה יצאה השמש עכשיו. Okay. תשמעי, הייתי בבאר שבע לפני שלושה ימים, ועברתי על פני בניין, וכתוב שם היה בית הסופרים על שם עמוס עוז. עכשיו, לא שאני צריך לתת סיבות לפגוש אותך, אבל אמרתי, הנה בית הסופרים על שם עמוס עוז, בתמיכת מפעל הפיס. מה דעתך על זה? דעתי על זה טובה מאוד. כן. כי עד שמפעל הפיס לקח את זה, אז לא היה שם שום דבר בבניין ולא הייתה שום פעילות. ועכשיו יש, נכון? וזה מלא. כן, באמת? כן. יופי. כן, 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 כן. כמה שנים הייתם נשואים? 60 שנה בדיוק. וגרתם בבית הזה 25 שנה, נכון? בבית פה גם 25 שנה. בערד 30. מה הוא היה אומר על המצב? לדעתי, מכל עם ישראל שחי פה, וגם במקומות אחרים, עמוס היה הכי נשבר מכולם. כי בשביל עמוס, אכזריות והתנהגות של רצח ושל שנאה, זה היה הדבר הכי נורא בשבילו בעולם. עכשיו, הוא עשה גם משהו כדי ללמד ילדים וצעירים איך להיות טוב אחד לשני. ממש הוא עשה את זה. איך? איך הוא עשה את זה? הוא למשל ידע שהוא לא יכול להיכנס לכיתה של ילדים יהודים ולדבר איתם על היטלר. את זה הוא לא יכול. מה הוא כן יכול? הוא יכול לקחת את אוטלו, הוא מורה לספרות, את אוטלו, המחזה, וללמד אותם מה הרשע עושה. כי היה שם יאגו שדאג לזה להרוס זוג, ממש להרוס זוג של אנשים שחיים ואוהבים אחד את השני. הוא סיפר לבעל שאשתו בוגדת בו, והבעל חנק אותה. דזדמונה. כן. ובמחזה הזה של שייקספיר, הוא הסביר להם עד כמה שהרשעות, סתם רשעות לשמה, היא דבר נורא והיום, ואנחנו צריכים להיות טובים אחד לשני, ודואגים אחד לשני, ולא לגרום צער ולא לגרום כאב. אני יכול להיות חצוף ולשאול בת כמה את? 84. איך את שומרת על הנעורים שלך? אני לקחתי מאמא שלי את הפנים שלה, ומאבא שלי את שמחת החיים שלו. תסביר רגע, שמחת חיים, מה זה? מה זה אומר? אבא שלי אף פעם מימי חייו, כן. לא קם בבוקר מצב רוח רע, ואני הרשתי את זה. אני כל הזמן שמחה. בשנים ההן, בחולדה, נילי הייתה מפיצה על כל סביביה מין שמחת חיים חסרת מעצורים. ללא סיבה, ללא עילה, ללא יסוד, ללא מניע, לא היה צריך לקרות שום דבר מיוחד כדי שהיא תעלה פתאום על גדותיה מרוב עליצות. אתם יודעים, אני עד כדי כך שמחה, אני רוצה לספר לכם משהו. כן. בזמן השבעה של עמוס, ביום האחרון אני הייתי פה, הבן שלי היה בחדר השני, ואני הייתי פה, ונכנס זוג אנשים, הסתכל עליי, האיש אומר לאישה, זה לא פה, בואי נלך. והם הלכו, בגלל שהם ראו את הפנים שלי.
ומה המקור ללא אופטימית? אז מה את אומרת לעצמך בבוקר כשאת קמה ששומר עלייך שמחה ואופטימית? תראה, קודם כל אני אוהבת אנשים, ואני אוהבת לעזור לאנשים, ואני אוהבת של אנשים טוב. אני לקחי אותי רגע אותנו אל החיים הפרטיים, לא המאוד פרטיים, אל החיים הפרטיים. נגיד, כשאת לא לימדת ועבדת והיית בחברה, וכשעמוס לא כתב ממש פיזית, מה היו הדברים שאהבתם לעשות? תראה, קודם כל, אני יכולה להגיד לך, לשבת ולדבר עם עמוס, זאת הייתה מתנה מהשמיים. כן. כי מה? כי הוא... היו... אני סיפרתי לך שהיה לו חוש הומור. כן. היה לו חוש הומור. אני בינתיים נזכרתי דרך אגב. לעמוס עוז חוש הומור? מה זה חוש הומור? חוש הומור מדהים. אתה יודע מה, אני... הוא היה תמיד כזה רציני ועמור. הוא היה לו חוש הומור מדהים. אני אומר, לא הפסקנו לצחוק. מה, אבל מה? אני והילדים שלי... דיחות פלסטיות. רגע, רגע, אתה יודע מה? סלפסטיק. נזכרתי בסיפור אחר, אתה יודע? יש לי פה כמה חליליות, אוקיי? אני יורדת למטה, יש פה כמה חנויות. אני עולה למעלה, חזרה לעמוס, ואני מספרת לו איפה ניגנתי. לקחתי את החנויות, נכנסתי לחנות. חנות מקולת, הם מכירים אותי כבר שנים, אז אני מנגנת להם. אני הולכת הלאה. מה, נכנסת לחנות מקולת או ירקות? והתחלתי לנגן, בדיוק. ניגנתי להם כמה שירים עבריים. אחרי זה עברתי הלאה, יש שם חנות של טבע, ניגנתי להם. כל החנויות ניגנתי בקיצור, ממש בכולם, כל החנויות. מה הם אומרים לעצמם? הנה באה אישה עם החלילית. לא, הם מבקשים, הם חיכו לי. במספרה הם שואלים אותי איפה חלילית שאני נכנסת. הם מבקשים אותי שאני נגן. ואת יודעת מיד מה לנגן להם? אני יודעת עשר. אני יודעת אלפי יצירות בעל פה. אז מה שבא לך באותו רגע? הכל. איזה שיר עכשיו עובר לך בראש? אם גם ראשנו שחר ועצב סובב אנו הווה ונתלקח עם השמחה שבאנו. זהו. יש, נכון? זה okay. לבד כאילו קלמנטינות. רגע, אז, אבל חכה, אני באתי הביתה, עכשיו זה הקטע שלו להצחיק אותי. אני אומרת לו, עמוס, אני ניגנתי בכל החנויות פה. בכולם אני ניגנתי עכשיו בחלילית שהייתי. אז הוא אומר לי, נילי, יש לי בקשה אחת. יש מקום אחד שאני לא רוצה שתנגני בו. איפה? בבנק. עכשיו, מי היה מעלה על דעתו שמישהו ייכנס לבנק לנגן או לשיר, נכון? אבל למה הוא לא רצה בבנק? לא, עמוס פשוט, הוא היה סופר. כן. והוא היה בעל דמיון. כן. אז הוא הבין שיש מקומות ששם אי אפשר לנגן. את זה הוא הבין. ואני צחקתי מזה יום שלם. כי זה היה נורא מצחיק, זה באמת מצחיק. אתה לא תיכנס לבנק לנגן ולשיר, נכון? אני כן, אבל... אתה כן? כן. אתה יכול? הם כל כך צריכים את זה? תראי, אין להם שם פסנתר. ובחלילית אני לא מנגן. למה את הכי מתגעגעת? אצלו? בחיסרון של עמוס. אני פשוט מתגעגעת להיות איתו. כן. הוא היה נורא מעניין. הוא אף פעם לא חזר על עצמו. תמיד היו לי דברים חדשים לספר. רעיונות נהדרים. הוא סיפר סיפורים. ומהסיפורים האלה אחר כך באו ספרים. אז הוא כל הזמן סיפר סיפורים. גם הילדים וגם הנכדים. כולם ידעו שלשבת איתו שעות אפשר, יום שלם. וזה אף פעם לא נגמר. מה הדברים שאת עושה עדיין כרגע, ביום-יום, במיוחד התחום הזה שרואים על המסך הגדול? זה בטח. מה? כדורגל. כן. אני אוהבת את הבריטים. כן. את כולם. הליגה האנגלית. את הליגה האנגלית. מי מובילה את הליגה האנגלית עכשיו? ליברפול. ברצינות? מה דעתך על זה שהמאמן שלהם אמר שהוא עוזב בסוף העונה? אני מכירה אותו כאילו שהוא אח שלי בחיי. יורגן קלופ. אז זה לא יומן, אני רואה את המאמן הזה ואני מכירה אותו כאילו, כי כל כך הרבה שנים. אז בקיצור אני אוהבת... רגע, ובליגה הישראלית שלנו, את מי את אוהדת? אני אוהבת את מכבי חיפה. באמת? אתה לא כועס עליה, נכון? לא, אני הפועל באר שבע, אבל... בסדר. למרות שהיא שנייה בליגה, מכבי חיפה. כן? למה את אוהבת אותם? כי אני גיליתי אותם וראיתי שהם טובים. אבל אני יותר אוהבת כדורגל חול, אני צריכה חול. לא יודעת, כן. סנובית. לא, זה מעניין אותי, נו, תגיד, משחקים נהדר. רגע, גברת עוז, לסיום, מה את מאחלת לעם ישראל בחודשים הקרובים, בשנים הקרובות? אני מאחלת לעם ישראל שבשום פנים ואופן לא יקרה לו את מה שקרה לו בשבעה באוקטובר, בשום פנים ואופן שלא יקרה לעולם לעולם, כי הדבר הזה לכל עם ישראל שבר את הלב וגם לי. פשוט שבר לנו את הלב. נילי עוז, סיום נהדר לשיחה שלנו. שוב, תודה שהערכת אותנו בבית שלך, שלכם, ועד הפעם הבאה שנתראה.
אנשים עם מוגבלות מהווים כ-15% מהציבור בישראל, אבל הנוכחות שלהם בתקשורת דלה ביותר. כולנו מכירים את זה, אבל לא מספיק מכירים את זה, והנה קם אדם, אחרי קריירה בידיעות ובגלי צהל ובערוץ 2 ועוד, הוא מחליט לעשות מעשה. עידן מוטולה, שלום. שלום. מה שלומך? אני בסדר. כן. בסדר. המעשה הזה, פתאום מה לך ולאנשים עם מוגבלויות, ואיך אתה מתחבר לזה? כן. אז אני באמת באתי מעולם של עיתונות, ועשיתי תפקידים משמעותיים בתקשורת, תפקידי עריכה בעיקר. בחיים הפרטיים אני אבא לשני ילדים, יש לי בת 17, ליבי, ויש לי בן בכור, אוהד בן 19. אוהד הובחן בגיל 3.5 עם אוטיזם, וזה בעצם היה הצוהר שלי לעולם המוגבלויות, שקודם לכן לא היה לי שום קשר אליו. ולאורך השנים בתקשורת ככה פלירטטתי עם עצמי לא פעם, במיוחד שידעתי שלתקשורת יש כוח להשפיע, וגם לפעמים גם להשפיע על דעות ציבוריות, ועל הלך רוח ציבורי, שאולי יום אחד אני אעשה משהו, נעשה איזה חיבור בין שני הדברים. ובאמת, לפני 5 שנים הקמתי עמותה שנקראת שווים, והעמותה הזאת היא בעצם המטרה המרכזית שלה היא להיות המגפון של אנשים עם מוגבלות, גם בתקשורת ובכלל במרחב הציבורי, בוא נאמר. וכאן מגיע מפעל הפיס, מושיט יד, ואומר נכון. בוא נלך יחד. תגיד כן. לי רגע כמו להדיות, מה זה אנשים עם מוגבלויות? זה כל אנשים, כל המוגבלויות, או שיש איזושהי חלק? כן, זהו, אז חשוב לומר באמת. Mm-hmm. תראה, בישראל אנחנו מעריכים שיש בסביבות 1.5 מיליון אנשים עם מוגבלות. Mm-hmm. כשמדברים על אנשים עם מוגבלות, אנחנו מדברים על כל הספקטרום של המוגבלויות. כלומר, יש את המוגבלויות שמובנות לכולם, שזה נאמר המוגבלויות הפיזיות. אנשים נכים, קטועי רגליים, בכיסאות גלגלים, עיוורים כמובן, חרשים. יש את הנכויות הקוגניטיביות, אנשים עם מוגבלות שכלית, אנשים עם תסמונת דאון, האזורים האלה. אספרגר אפילו. זהו, אספרגר, אנחנו יותר מגדירים כמוגבלות תקשורתית, וזה באמת אספרגר, אוטיזם. שם צריך להגיד, בתחום הזה, העלייה בשיעורי האבחונים היא הכי דרמטית בעשור, עשור וחצי האחרונים. ויש כמובן את כל המוגבלויות הנפשיות, אנחנו מדברים על מתמודדי נפש, שהם גם, הם אחוז די גדול מכלל אנשים עם מוגבלות, ביחד בארץ בסביבות 1.5 מיליון. איזה כן. מין, אילו מין פעילויות מלבד הרמת המודעות למצב, ומצד שני לעובדה שאנשים עם מוגבלויות, תקנתי אם אני טועה, מקבלים פחות הזדמנויות, האם זה בגלל סטיגמות או מה? אני חושב שכן, קודם כל יש סטיגמה עדיין מאוד מאוד גדולה ביחס לאנשים עם מוגבלות, כשאני חושב שהבעיה המרכזית היא שיש נטייה של הציבור, כן? בגדול להתמקד במוגבלות או במה שחסר ופחות לראות את מה שאין. מה שיש. את מה שיש, סליחה, כן, את מה שיש. זה אומר, אני רואה אדם ואני רואה ש... חסר לו רגל, אבל אני לא חושב, וזה הדבר שבולט לי מאוד מאוד לעין, אני לא אומר, וואי, אבל יש לו שכל נורא נורא חריף, הוא יכול להיות עורך דין מצוין, הוא יכול להיות רואה חשבון מבריק, הוא יכול להיות, לא יודע, אומן נפלא. אולי שדווקא בגלל אותו חסר, הוא ייתן 150% מעצמו. נכון, נכון, זה דבר שאנחנו אומרים הרבה פעמים, שדווקא כשאתה בוחן, כשמחקרים בחנו למשל שילוב של אנשים עם מוגבלות בעבודה, אז הם גילו למשל שהלויאליות של אנשים כאלה למקום העבודה שלהם הרבה יותר גדולה מאשר לויאליות של אנשים, נאמר, שאין להם מוגבלות. כי יש להם איזושהי הערכה מיוחדת לעובדה שנתנו להם הזדמנות, שפתחו להם דלת. תראה, האחוזי שיעורי ההבטלה של אנשים עם מוגבלות בעולם, וגם בישראל, הם נורא נורא גבוהים. יותר מהציבור הכללי? וואו, לא שאלה, ביפר, נאמר, בישראל מדברים היום על בין 50-55% הבטלה. וואו. כן, זה מטורף, זאת אומרת שפחות או יותר כל אדם שני לא עובד. תחשוב, רגע נניח בצד את הפספוס של שאנשים עצמם מרגישים, כן? כי אנחנו יודעים מה זה עבודה, אביגדור יצחק, יו"ר הפיס, הרבה פעמים אומר לי את זה. עבודה היא גם שייכות, היא גם להגשים את עצמך, לתת ביטוי ליכולות שלך, היא משהו ככה שמזיז את היום, את השעות הרבה יותר מהר, ואתה שם לעצמך מטרות. כשאתה לא עובד, זה, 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 זה חסך נורא נורא גדול, אבל צריך לדבר גם על ההפסד המאוד גדול של המשק והחברה הישראלית מהדבר הזה, שנעמד במיליארדים מדי שנה, כי בסוף אנשים לא עובדים,
ואז הם תלויים בקצבאות. נכון. ואז המדינה... הם עולים למדינה במקום נכון, להיות יצרניים. נכון, ואז המדינה לא נהנית מהמיסים שמפרישים, וההפסד הוא באמת, הוא באמת דרמטי, שלא לדבר על ההפסד הערכי, כן, שאנחנו מפספסים פה, כן, אוכלוסייה שלמה, שאנחנו במידה מסוימת מוציאים אותה החוצה מתוך המעגל החברתי. ואחד הדברים, אחת האג'נדות שאנחנו מקבלים, אחת האג'נדות שאנחנו מקדמים, היא באמת, בין השאר, זה הנושא הזה של קידום, עבודה של אנשים עם מוגבלות, בכל תחומי החיים, ובדגש מיוחד על התקשורת. נראה שיש לך פה איזו מעורבות רגשית, מעבר לעבודה מקצועית במנקו לעמותה הזאת, מעבר לעובדה שבנך עם אוטיזם, אני צודק? אני חושב שכן, למרות שאני עדיין יודע, אני מקווה שאני עדיין יודע לעשות את ההבחנה בין העבודה שלי כעיתונאי, כי בסוף אני גם עורך אתר חדשותי, שגם צריך להגיד פה, וחשוב להגיד את זה, כל הכותבים של שווים הם אנשים עם מוגבלות בעצמם. תגיד לי עוד מילה על האתר הזה, מה הוא בדיוק עושה? כן, אז האתר הזה הוא קודם כל עושה עיתונות קלאסית. לכל דבר? כן, לא. האתר הזה מתמקד בסיקור החיים של אנשים עם מוגבלות בישראל. והוא עושה, הוא עושה הכל, הוא עושה תחקירים, הוא עושה כתבות, הוא עושה רעיונות, הוא עושה גם כתבות שהן כתבות השראה, כתבות חיוביות, על הצלחות מיוחדות של אנשים עם מוגבלות, על... סתם, אני אתן לך דוגמה. אתמול סיפר לי מישהו על נער, נער אוטיסט, מבילו, בילו זה מושב, אני חושב, נכון? ליד רחובות. נער מורכב, עם קשיים נרחבים, ולאורך השנים ככה לא הצליחו להגיע אליו. ולפני איזו תקופה הוא התחיל ליצור באצטרובלים. זאת אומרת שהוא לוקח אצטרובלים והוא מייצר מהם כל מיני בובות קטנות, כל מיני זה, והוא עושה דברים מדהימים. והמשפחה התחילה לקדם את זה, דרך הרשתו, דרך פייסבוק, הם ממתינות להם עכשיו בקנה יותר ממאות הזמנות של אנשים שרוצים את המוצרים וואו. שלו. כלומר, גילו פתאום שהנער הזה, שחשבו שאין כל כך מה לעשות איתו, ולאן זה, פתאום יש לו כישרון עיצובי מדהים. אני ראיתי את הבובות האלה, אני אראה לך, אתה מתעלף, כאילו זה מדהים. כמה זה חמוד ויצירתי, אתה רואה בובות כאלה של חתן, קלה, אנשים הכל מבוגרים, מצטרובלים. הכל מצטרובלים. והנה, אתה רואה ש... לפעמים גם איפה שנדמה לך שאין יכולות, איפה שהוא מתחבט איזה יכולת, לפעמים אפילו חורגת בהרבה מהיכולות הסטנדרטיות של אנשים. הקומפנסציה. כן, לגמרי. הבן שלי, נאמר אוהד, שהוא אוטיסט בתפקוד די בינוני, מתנדב היום לצבא. וואו. במסגרת, כן, במסגרת פרויקט שנקרא גדולים במדים. וואו. הוא שר בלהקת צבאית של חבר'ה עם צרכים מיוחדים. ללהקה הזאת קוראים גדולים במדים. הכל אפשרי. הכל אפשרי. הם מופיעים בבסיסים ברחבי הארץ, והחיילים משוגעים אליהם. משוגעים, הם באים, נותנים הופעה מדהימה. המנהל של עמידו היה גם המנהל של להקת חיל האוויר. וזה ממש, עושים את הדברים ברמה גבוהה, עם פלייבקים ועיבודים ברמה הטובה ביותר. וכן, אפשר להוציא דברים מדהימים מאנשים מוגבלויות. אם רק מזיזים את הסטיגמות הצידה. אם רק מזיזים, אם נותנים הזדמנות, ואם גם, כן, אם גם מחזקים ונותנים ופותחים איזה דלת ראשונה לאנשים האלה, אז אתה רואה שאפשר להפיק מהם המון. החברה יכולה להפיק מהם המון. האם העובדה שהילד שר בלהקה צבאית, היא בגלל שאבא שלו למד בתל מיילין? כן, האמת שגם אמא שלו מוזיקלית. אופה. כן, וגם אני מוזיקלי. וכן, אני חושב שאוהד... נראה לי שאחיך הוא שחקן? נכון, נכון. ירון? גדול ירון, נכון, מוטולה. אני חושב שאוהד, בגלל שהתקשורת איתו הייתה קשה מגיל צעיר יחסית, אז מוזיקה הייתה איזה דרך נוחה יותר, פשוטה יותר לתקשר איתו. אגב, זה מאפיין הרבה אוטיסטים, לא רק את אוהד. ובאמת, מגיל צעיר, אני שרתי לו, וניגנתי ושרתי איתו, ועשינו מלא קריוקי ביחד, והדבר הזה נתפס מאוד מאוד חזק, והוא מביא גם כישרון משלו. אני חושב שגם האוזן שלו קולטת... הרבה יותר. הרבה יותר, גם קולטת חיקויים נורא, בצורה נורא נורא טובה, ואז זה גם מאוד עוזר לו להגיש שירים בצורה מאוד מאוד חכמה. מה למשל? אתה יודע, הוא יכול לשיר לך אריק איינשטיין או שלום חנוך, ואתה קולט שמשהו בהגשה כן. הוא נכון, הוא מדויק, הוא מדוד. לא יודע, יש לו איזה אוזן מאוד מאוד מיוחדת, וזה כיף לראות אותו מופיע על במות ונורא נהנה מזה, וזה אושר גדול. תגיד כן. לי לסיום, אולי מבחר של דברים שקרו בזכות
העמותה שלכם, בזכות התמיכה של מפעל הפיס. אז קודם כל צריך להגיד שאביגדור היה פחות או יותר הפגישה הראשונה שעשיתי כמנהל של עמותה, כמנכ"ל של עמותה, והוא באמת קלט את הפוטנציאל עוד לפני לדעתי שאנחנו קלטנו אותו. זה מצחיק, כי בפגישה הראשונה הוא אמר לי, עידן, אני רוצה לקנות אתכם. אז אמרתי לו, אביגדור, זו עמותה, אי אפשר לקנות עמותה, מה? יש לו ועד מנהל, יש לה אספה, אני צריך לבוא עם ההצעה שלך לאספה וכו'. אז הוא אמר לי, אז מה, באת לא מוכן לפגישה? אז הוא באמת הבין את הפוטנציאל, ואני חושב שגם הבין את החשיבות של התקשורת, באמת ביכולת לבנות איזשהו נרטיב אחר לגבי אנשים עם מוגבלות. והם באמת היו המשקיע הראשון שלנו ומלווים אותנו עד היום, ועשינו איתם עד היום כמה דברים מדהימים. אחד זה את לילה סגול. לילה סגול זה אירוע המודעות הכי גדול בתחום שלנו, בתחום מוגבלויות, ואנחנו מקיימים אותו אחת לשנה בשלישי בדצמבר. שלישי בדצמבר זה בעצם היום הבינלאומי לזכויות אנשים עם מוגבלות, זה יום שהאום כבר קבע אותו לפני הרבה שנים, ואנחנו באמת הבאנו מסורת שהתחילה לקרות בעיקר באירופה, והבאנו אותה לארץ של להאיר בסגול, סגול זה הצבע שמזוהה עם קהילת המוגבלויות. בהתחלה התחלנו מעשרות מבנים ברחבי הארץ, ואז זה גדל למאות. נאמר, בלילה הסגול האחרון, זה שקדם למלחמה, כי במלחמה לא יכולנו לעשות את זה, הערנו משהו בסביבות יותר מ-200 בניינים, אני חושב. וזה באמת אירוע מאוד יפה, שהוא גם הזדמנות מאוד מאוד טובה, להעלות לסדר היום כל פעם נושא אחר שקשור לאנשים עם מוגבלות. השנה נאמר, אנחנו מתכננים להעלות לסדר היום חזק את נושא השיקום, אפרופו המלחמה הקשה שכולנו עדיין מתמודדים איתה, ומספר מאוד מאוד גדול של אנשים, אזרחים וחיילים שהצטרפו לתוך מעגל המוגבלויות, עם פציעות, הן בגוף והן בנפש. אנחנו מעריכים את זה בערך 100,000 אנשים עם מוגבלות חדשים שהצטרפו למיליון וחצי אלה השנה, ואנחנו רוצים לשים את הדגש בלילה סגול הקרוב על הדבר הזה. עוד פרויקט מרתק שאנחנו עושים ביחד נקרא שווים בתעסוקה, וזה הכשרות לצעירים עם מוגבלות בתחומי התקשורת, פרסום יחד, שיווק, עיתונות. יש לנו כבר מעל ל-100 בוגרים בנושא. והשנה אנחנו הולכים גם לצרף הייטק לדבר הזה, כלומר להציע לחבר'ה עם מוגבלויות, אגב גם משוקמים מהמלחמה, קורסים בהייטק שיפתחו להם את הדלת, זה בשיתוף עם בית תוכנה שנקרא קופ, זה בית תוכנה שסיסקו מעורבת בו, ולהציע לאנשים למשוקמים גם הכשרות בתחום הזה. ואנחנו כל הזמן, ואנחנו כמובן עושים את העבודה של אתר שווים, שזה עבודה עיתונאית קלאסית, שזה להשפיע כל הזמן על מקבלי החלטות, על קובעי מדיניות, כדי שיראו את הקהילה הזאת ויתנו לה איזושהי קדימות ואיזה, כן, יסייעו לדחוף אותה קדימה. מדהים, מרגש, מפעים. אש. בהצלחה לכם. תודה רבה על העבודה שאתה עושה. תודה לך על האירוע. ושנשמע רק דברים טובים לזה. הלוואי. ואם אנחנו יכולים לעשות כן, עוד כן. לטובת זה, רק תגידו. ושהחטופים יחזרו, אמן. ושהחיילים יחזרו בשלום, וש... נחזור עידן, לבנות. עידן מוטולה, תודה רבה לך. תודה ניר, תודה רבה. להתראות. הנה סיפור ישראלי יפהפה, בתמיכת מפעל הפיס. היא מהשחקניות האהובות והמוערכות של התיאטרון הישראלי. הבימה, הקאמרי, בית לסין, עוד. הוא מיוצרי המוזיקה לתיאטרון המוצלחים שיש. רוב המוזיקה להצגת התיאטרון שראיתם בזמן האחרון, ועוד קודם שלו. והוא גם כתב את השיר ההוא, שאיתו נסיים את המפגש שלנו איתם. יום אחד הם מחליטים, מתל אביב, מבבלי וכיכר המדינה, לקחת את הפקלאות ולעבור לעשות ציונות בנגב, בדימונה. לקומם את תיאטרון דימונה. יש לי העונג והכבוד להציג בפניכם את נעמה שפירה ואורי וידיסלבסקי, זוג נשוי. מה שלומכם? משתדלים. באתם מדימונה הבוקר. כן. נכון? כן. אני מקנה בכם על הרבה דברים. בעיקר על האוויר שאתם נושמים בדימונה. בצדק. כמי שגדל בבאר שבע, אני יודע כמה המדבר הזה יכול לפרגן. נכון. הבדל אחד תהומי בין תל אביב לדימונה כבר ככה להתחלה? המרחב, הרוחב, הגודל, מה שאמרת. האינסופיות של המדבר מסביב. היו לכם כל ההזדמנויות פה בעיר. והאופק היה פתוח וזורח בפניכם. מה פתאום דימונה?
זה נגמר מתישהו, החיבור למרכז, לתפיסות עולם, למחשבות על מי אתה, מה אתה רוצה לעשות עם עצמך, קריירה, אגו, זה דברים משתנים, ואצלי זה הגיע לאיזושהי נקודת רתיחה מאוד גדולה, שבה התחלתי להתעניין בעוד דברים חוץ מאשר בעצמי. אז המשכתי שם. תן לי בבקשה שמות של 3-4 הצגות שכתבת להן את המוזיקה, הכי שלאגריות. לפני שעזבתי, זה אישה בורחת מבשורה, זה האחרונה. ועשיתי, אני יודע, גורודיש, איש חסיד היה השני, כאילו... אני ערכתי את הרזומה שלו לא מזמן. ומה? ואמרתי לו, טוב, אתה יודע מה, עזוב, אין מקום, אי אפשר, בוא פשוט נכתוב, כתב מוזיקה להמון הצגות תיאטרון, כי אנחנו מדברים על מאות. כן. למה, כמה הצגות שכיכבת בהן, תני לי שמות. שיינדל, מכתב לנועה, מיק ו... אנשים, מקומות ודברים. זה מתחיל לברוח ממני. תגידו לי, בבקשה, מה אמרו החברים הטובים שלכם? מפה, מהבוהמה התל אביבית, כשיום אחד אמרתם, תעדכנו רגע את הכתובת שלנו, כי במקום תל אביב, זה דימונה. מה התגובה הכי אופיינית שנתקלתם בה? אני חושב שהתגובה האופיינית היא, זה חוזר על עצמו. זאת אומרת, אתה לא באמת גר בדימונה. תסביר. זה אומר, אני יודע שעברת לדימונה, אבל אני לא מסכים עם זה בפנים. עד ש... לא משלים עם המהלך הבפנים. אני מעריך את זה מאוד, אבל אני חושב, אולי יש פה איזושהי בעיה נסתרת שאנחנו לא חושפים אותה. ברחתם מאחור. זה דואלי, זה כאילו תמיד מקפל בתוכו הערכה מאוד גדולה וחשד מאוד גדול. זה פחות או יותר... לא אמין. משהו פה לא, משהו פה לא הגיוני. למה שמישהו שהיה לו אפשרות מקצועית בתל אביב, יקום וילך למדבר, לעיר קטנה במדבר, ויבחר לעשות שם תיאטרון כשהייתה לו את כל החשיפה שהוא היה זקוק לה. אפילו יותר, כאילו זה מקרין עליהם יותר מה שזה מקרין עליי. אבל זה אין סיבה הרי, כי זה שאני עברתי את דימונה לא קשור לאף אחד אחר. אבל זה כאילו מקרין על איזושהי בעיה שאני רומז עליה בפניהם, אבל אני לא רומז. אני לא באמת אומר, בהתחלה... די מהר נפטרתי מזה, הייתי פוסל נורא את העיר, כל מקום, נגד. והפסקתי, כי זה חסר משמעות, אני חושב שתל אביב זה עיר מדהימה. דברים קורים פה ברמות שאי אפשר לתאר, באמת, כישרונות מטורפים. מה יש לפסול? אני רוצה להוסיף שמכיוון שהוא היה חלוץ לפניי, והוא נסע כמעט 4 שנים לפניי, אז היה הרבה יותר קל לאנשים להגיד לעצמם, הם במשבר בזוגיות, ובעצם הם התגרשו, אז הוא כבר עבר, והם בסך הכל מתרחקים, וממש אף אחד, חוץ מהממש ממש קרובים, לא האמין שזה צעד שיהיה לו המשך. שזה ייגמר, האמת, גם אני לא האמנתי, שזה ייגמר בזה שאני אצטרף אליו. חשבתם חודשיים שלושה יחזור לקיבוץ. בוא נגיד, הוא עוד ישוב. משהו כזה, אבל בוא, זה נכון, אבל בוא נאמר, לא באמת הבנתי את גודל האירוע. לא באמת הבנתי מה הפעולה שעשיתי, מה באמת קרה. ההימלטות הייתה מאוד ברורה, אבל לא באמת הבנתי מה המשמעות העמוקה שעומדת בשבילי מאחורי המהלך הזה. מתי הבנתם שאתם לא גרים יותר בתל אביב, עם כל הזמינויות של כל דבר, עם לקפוץ ולקנות, עם לקפוץ ל... מתי הבנתם שאתם גרים במקום מאוד מיוחד ומאוד רחוק מהמרכז? אני מניחה שבשבת הראשונה. או. כשפתאום אתה מגלה שבאמת אין שום דבר פתוח, כלום. ואתה צריך להתכונן. בהמשך אתה מגלה שהיילו בתחנה הדלק כן פתוח, אבל... בכניסה לעיר, אבל... בכניסה, לא בפנים. בדיוק. אוקיי? אז כן, אבל זה מסוג הדברים שמתרגלים אליהם כל כך מהר, והם הופכים להיות פשוט חסרי משמעות. כן, תרגנים שעד שישי בצהריים קונים כל מה שצריך. ונהנים מזה שהשבת היא שקטה ונחים בה. שקט מוחלט. נכון? כן. רוחב מוחלט, שקט מוחלט, רוח, אתה יודע, סאונד
שאתה לא, אתה כאילו פוסח עליו במקומות אחרים. שאנחנו כמוזיקאים לא יודעים כמה חסר לנו השקט, כן, עד שפתאום כן. יש לנו אותו. אבל בעיקר זה... כשאנחנו הולכים לעבודה. אבל בעיקר זה פנימי, השקט הזה הוא פנימי, הוא מאפשר לך שיכנסו המון דברים פנימה. איך קיבלה אתכם הסביבה שם? פתאום הגיעו שני התל אביבים האלה מהבוהמה. זה מתחלק לכמה חלקים. בחלק הראשון, זאת אומרת, תמיד היחס אליי, נעמה תגיד, תספר על היחס אליי, היחס אליי הוא מדהים, הוא נפלא, הוא מופלא, באמת. העניין הוא שבהתחלה הייתי מאוד... המבל, מאוד צנוע, מפחד לפגוע, לא רוצה להתאמת, לא רוצה להגיד עד הסוף מה אני חושב הרבה פעמים וזה. זה החלק הראשון. החלק השני היה שהפסקתי. הרגשתי בטוח, הרגשתי בין המקום, ממש, ואני אומר הכל, דברים מאוד קשים ומאוד כואבים, ושומעים, ומתווכחים, ומקבלים, ונעלבים, ואין עם זה כבר בעיה. זה כאילו, זה שני מצבי צבירה שונים לחלוטין. הראשון הוא שאתה, כמו שאתה אומר, מגיעים שני פולנים, אשכנזים, תדדדדה, מהמרכז, והם מתנצלים על קיומם, או אם הם ממש לא מחוברים למקום, לא מתנצלים על קיומם, ואחר מכן זה מפסיק, זה פשוט מפסיק. אתה מתחיל להיות אתה, אני יותר אני מה שראיתי פה. אבל יש לזה היגיון גם ברמת הקליטה. כשאנחנו הגענו לשם, אז בהתחלה אתה אפילו לא יודע עד כמה אתה הולך לפגוש מנהגים ועמדות ואורחות חיים שאתה לא מכיר. תני לי דוגמה על מה שאת קוראת מנהג, אורח חיים. החגים. מה? החגים בדימונה זה... עניין נורא גדול. אם אתה הולך בדימונה, ברחובות העיר, שבוע לפני פסח, אתה נחנק מהאקונומיקה. אין לך לאן לברוח. לטבע יש ריח של אקונומיקה. ויש מלא עניינים בין השכנים, מי עושה קודם את החלונות, ומי אחר כך, למרות שמיד אחרי זה, תבוא הרוח האיומה עם סופות המדבר, וזה ימחה הכל. תמיד, תמיד. אבל בכל זאת ינקו. יש המון המון משמעות לתקסים המסורתיים, החיים מלאים בזה, ואנחנו באנו, שני אשכנזים מנותקים כאלה. אתם אשכנזים? לא, אבל אנחנו... לא, חס וחלילה. לא, לא. אבל ככה הצגנו את עצמנו. ואנחנו, אתה יודע, אנחנו באים שני חילונים גמורים לתוך מקום שהוא מאוד מאוד מסורתי. יש בזה המון חן לטעמי, לא? אני לא מדבר רק כמי שגדל כילד מוצא רומני בבאר שבע, ששם יש את זה בטורבו. כן, כן. ההתקלות שלכם עם זה, בהתחלה הייתה בטח מאוד מאוד זרה. הצלחתם להתאהב בזה? אני לא. לא? לא. באמת? אני, יש לי עניין מאוד גדול עם העניין הזה שהחגים והשבתות והלוויות והחתונות, זה הכל. יש לי ויכוח גדול עם זה, אני חושב שזה משאיר מעט מאוד מקום לדברים אחרים, ועל זה אנחנו מתווכחים. אנחנו מתווכחים על זה. לפעמים אני, אתה יודע, מוכיח. אני באמת חושב ש... בגלל שאני בא מתרבות, ובגלל שאני מביא טקס חלופי. תרבות מסוימת, יומין. תיאטרון, אתה יודע, אתה מביא טקס חלופי, אז אני מתחרה בטקס הקיים. בתיאטרון המקומי. בתיאטרון המקומי, שהוא מורכב מכל מה שאמרנו. עיקר הבילוי, הוא, אתה יודע, זה אירוע בשבוע. כן, יש המון אירועים. כן. שקשורים באמת לתקסים דתיים ומסורתיים. חתונה, בר מצווה, הכנסת כן, ספר כן, תורה. שבת חתן, ברית. שבת חתן, ברית, ברית. אזכרות. שבעה, כן. לא עלינו. לא עלינו. כמה קשה היה להביא שחקנים טובים, איכותיים, שבדרך כלל מרוכזים במרכז, ולהגיד, יש לי בשבילך תפקיד, יש לי בשבילך תפקיד נהדר בדימונה. תראה, זה משתפר. זאת אומרת, זה משתנה מאוד. אנחנו היום מדברים על תיאטרון שהתחיל לפני 8 שנים. הוא היה מין קבוצה, מה שנקרא במינהל תרבות, והיום הוא תיאטרון רפרטוארי קטן. אנשים לא מבינים את המשמעות של הצמיחה הזאת. מנהלית, זה שינוי דרמטי. לא, אתה יודע, בספקטרום זה פתאום, אתה בלופ אחר.
היקף אז... עבודה אחר, זה, זה, זה... נקודות, מה כן. שקוראים מסלמת. כן, אז כשאתה פונה לשחקנים היום, זה כבר לא מה, מי, מה זה הדבר הזה, זה, זה כבר יש איזה שם, כבר ראינו שתי הפקות שלכם, יודעים על מנדרים, אני פנוי, אני לא פנוי. המכשול שלנו הוא לא, המכשול שלנו זה ההתעקשות שלנו לעבוד בדימונה. נכון. אנחנו לא עושים חזרות בתל אביב. אנחנו מכירים תיאטראות ולא נגיד שמות כן, שקוראים לא... לתיאטרון שם, אבל החזרות פה. אנחנו לא עושים חזרות בתל אביב. זה, אם אתה שואל אותנו... אבל לקח לנו זמן להגיע לזה. כי פשוט הבנו, כמו שאתה מתאר, כמי שנולד וגדל בבאר שבע, אתה מתאר את רוח המקום. רוח המקום היא כל כך משמעותית ליצירה. לא משנה מה אנחנו עושים. אבל זה הקצב, וזאת הנשימה, ויש משהו בלבוא לשם ולהתמסר למקום. זה הרציונל, כן. שהוא, הוא, אתה מקבל את העולם אחרת, אתה נותר מנותק, ואנחנו רוצים להתחבר למקום ולדבר אותו. אין לנו שום עניין לכפות עליו, ואני רוצה גם להגיד משהו לגבי הצניעות הזאת שאורי דיבר עליה. כשבאנו, מכיוון שלא הכרנו גם, אז הייתה לא רק המון למידה מהצד שלנו, אלא גם ההבנה שהיחס אלינו כאל אשכנזים פריבילגיים מהמרכז, הוא משהו שאנחנו חייבים לקבל אותו. לקבל אותו ולאט לאט לשנות את דעתם, אבל אין שום טעם לנסות להתנגד לזה, כי אנחנו האמא של הסטריאוטיפ. וזה לוקח זמן. עובדה שבאתם לגור שם ממש, לא כאילו מישהו בא ונוסע בעיר. זה משנה. עכשיו אני רוצה לתת לכם תרגיל. בסדר? ולא התכוננו עליו. הנה מנהל התיאטרון. הנה שחקנית מהחלומות. אתה רוצה לשכנע אותה לבוא ולעשות תפקיד אצלך בתיאטרון. מה, איך נשמעת כזו שיחה? תקראי את החומר, כן. ובטוח ש, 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 שתחליטי בחיוב. זה מתחיל בחומר. אין לי מעבר לזה להגיד, שום דבר להגיד. אם אתה לא בא עם משהו מנומק ברמה, אתה לא יכול להתקדם עם אף שחקן, בטח אם הוא טוב. ואם הוא, אם הוא קורא והוא אוהב, היא קוראת והיא אוהבת. היה לנו את זה, יש לנו סיפור... זה שבכלל לא הייתי אמורה לשחק. היא לא הייתה אמורה לשחק. ואז היא כתבנו, אני התחלתי עם החזה שנקרא הבשורה, שבשלב מסוים, ונמה הייתה הדרמטורגית שלו, בשלב מסוים באחת הישיבות ישבנו, והייתה את השיחה הזו, אמרתי לה, ואני אומר לעצמי, כל אמן, אין לי שחקן בסדר גודל רציני, שיחזיק את ההפקה הזאת, כאילו זה לא יקרה. אז אני מסתכל עליו שם, אמר לה, תגידי, את חושבת שהיית מוכנה לשחק את התפקיד הראשי? ואז היא הסתכלה, אמרה לי, ברור, זה יותר טוב מאמא קוראז', ככה אמרה. ואז אמרתי לה, אתה יודע, החברתי, כי כאילו, זה לא הגיוני, כן. יודע, כי היא לא אומרת מחמאות נקודה. ובטח לא ככה. מה, את לא מחמיאה בקלות? אני מחמיאה ועוד איך שמגיע. אז הנה נגיד שאני מנהל את התיאטרון. רגע, אבל נסיים, ואז היא אמרה, אבל בתנאי אחד, שאני כותבת את הכל מההתחלה. בבקשה. אז קיבלת תשובה מקיפה. כן. יש לי בשבילך תפקיד, כתב אותו מחזאי אלמוני וויליאם, משהו וויליאם שייקספיר. אוקיי. והמחזה הוא מקבט. אוקיי. והתפקיד הוא ליידי מקבט. אוקיי. באה או לא באה לתיאטרון דימונה? לתיאטרון דימונה אני באה בכל מקרה. אבל לגבי החומר, כן אני רוצה להגיד משהו מה? לגבי החומר. לא אגיד לך שזה מפתה אותי יותר מאשר, ואגב זה תמיד היה ככה אצלי, מאשר מחזה שאולי ברגעים אלה כותב בחור בן 30 בפתח תקווה, או בקריית מלאכי, ויש במה שהוא כותב אמת גדולה, שכתובה גם באופן יפהפה וייחודי, למה שזה ימצא חן בעיניי פחות מזה, רק בגלל שזה כבר יש לו סטמפה. כמו שאורי אומר, החומר. החומר טוב יביא. אבל גם הרלוונטיות, גם הרלוונטיות שלו, מאוד, לגביי, זה כמעט במקום הראשון. הרלוונטיות שלו לחיים של הקהל כרגע. קודם כל שפו לכם. תודה. מוכשרים ואהובים. עכשיו אני רוצה, אתה הסכמת בנדיבותך. כן. שניגע בשיר שאתה הלחנת. הלחנת המון. כן. אבל שיר כשיר התחלה אמצע סוף ולא מוזיקה לתיאטרון, שזה דבר מתמשך.
הילדים של חורף 73. כן. וכשאני אומר את השם הזה, לי יש צמרמורת, אני בטוח שלצופים שלנו יש צמרמורת. המילים של שמולי כספרי, כשעשיתם את זה ועבדתם עם הלהקה הצבאית של חיל חינוך, אני במקביל הייתי במילואים ועבדתי עם להקה אחרת בחדר אחר, וכולם דיברו על איזה שיר, איזה שיר. הוא שיר קלאסי, נפלא. איך אני יודע? כי הוא תמיד עובד. מה זה דבר קלאסי? שתמיד תכנס לזה, מכונית קלאסית, תמיד תיתן לך את אותה התרגשות, נעל, בגד, ספר. והשיר הזה. ולדעבוננו, הוא נהיה שוב רלוונטי בכל נימי התחושות של, של החודשים האחרונים הארורים. עד כדי כך שאפילו קצת שינו את המילה, במקום חורף 73, חורף 23, אבל לדעתי אף אחד לא צריך שום התאמה כדי להעלות מתוכו את כן. התחושות האלה. והיית מספיק נדיב שאנחנו נשאיר אותו יחד. בטח. בשמחה. אני לא מבטיח לא לבכות בשיר הזה. אני גם לא. הנה זה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73, חלמתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות. הייתם גברים עייפים שהודו למזלם הטוב, הייתן נשים צעירות מודאגות ורציתן כל כך לאהוב. וכשהריתם אותנו באהבה בחורף 73, רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה המלחמה. כשנולדנו הייתה הארץ פצועה ועצובה, איבדתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם למצוא נחמה. כשנולדנו ברחו הזקנים בעיניים דומעות, אמרו הילדים האלה, הלוואי לא ילכו אל הצבא. ופניכם בתצלום הישן מוכיחות שדיברתם מכל הלב. כשהבטחתם לעשות בשבילנו הכל, להפוך אויב לאוהב. הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73, גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק קסדה על הראש. גם אנחנו יודעים לעשות אהבה, צוחקים ויודעים לבכות. גם אנחנו גברים, גם אנחנו נשים, גם אנחנו חולמים תינוקות. ולכן לא נלחץ, ולכן לא נדרוש, ולכן לא נאיים. כשהיינו קטנים אמרתם, הבטחות צריך לקיים. אם דרוש לכם כוח ניתן, לא נחסוך, רק רצינו ללחוש. אנחנו הילדים של החורף ההוא שנת 73, הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות,
הבטחתם לקיים. הבטחות הבטחתם יונה על ישב זית. הבטחתם שלום בבית. הבטחתם אביב ופריחות. הבטחתם לקיים הבטחות. הבטחתם יונה. נעמה שפירה, אורי וידיסלבסקי. תודה רבה. תודה רבה לכם. נסיעה טובה חזרה לדימונה, ושנתראה פה עוד הרבה ועוד הרבה תרבות ושמחה והצגות. ולכן גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שצפיתם בנו בוקר קסום, גם אם אתם רואים את זה בערב. אנחנו נתראה כאן גם בשבוע הבא, בתוכנית הבאה. עד אז, תודה רבה, להתראות.